שלום. רעיון הערביות פירושו ראיית הקשר שבין העמים הערביים כקשר שחשיבותו גדולה מכל המפריד, ומכאן השאיפה לבטל את החלוקה המלאכותית שיצר האימפריאליזם, בעיקר הבריטי והצרפתי, בין המדינות הערביות ולהקים מדינה ערבית גדולה, כדברי עבד אל נאסר. מטרת ממשלת המהפכה שהערבים יתאחדו לאומה אחת שבניה משתפים פעולה למען כולם. העילית של מצרים המלוכנית התלבטה לגבי זהותה והשתייכותה, והערביות לא נתפסה אצלה כגורם בלבדי או אפילו מרכזי. כפי שראינו, בעבורם היה חשוב רעיון אחדות עמק הנילוס. עם הזמן הלכה וצמחה תודעת הערביות במצרים, בעיקר ככל שהלך והתפתח העימות בפלסטין בין הפלסטינים לבין היישוב העברי. בתקופת מלחמת העולם השנייה, כשהחלו המהלכים להקמת הליגה הערבית, הייתה מצרים מעורבת בהם ואף נטלה את כתר ההנהגה בליגה כשזו הוקמה בשנת 1945. גם מלחמת 1948 בארץ ישראל-פלסטין והשתתפות צבא מצרים לצד צבאות ערביים אחרים חידדו את תחושת הערביות. עם זאת, לא נהיה רעיון הערביות לרעיון מניע במדיניות מצרים גם לא מיד אחרי מהפכת הקצינים החופשיים. השלב שאותו מכנה ארליך, הפריצה אל הערביות, החל למעשה רק בעקבות ניצחון מצרים במלחמת 1956, המתקפה המשולשת או מבצע סיני. הופעתה הברורה של הערביות כגורם בעל חשיבות, הייתה בחוקת ינואר 1956, שם הוגדרה מצרים בפעם הראשונה כחלק מהאומה הערבית. ואולם עוד קודם לכן היה אפשר לראות שהגישה המתחרה, זו של אחדות עמק הנילוס, נחלשת. הסכמת משטר הקצינים לקיים משא ומתן עם מנהיגי סודאן, ולהניח לסודנים לקבוע את עתידם במשאל עם, הייתה למעשה פרידה מרעיון האחדות. ואכן, בעקבות הוויתור הזה, נחתם הסכם עם בריטניה, וזה סלל את הדרך להסכם עם, על פינוי מצרים, ב-19 באוקטובר 1954, ולפינוי עצמו עד יוני 1956. החלשות תפיסת אחדות עמק הנילוס קיבלה גם ביטוי סמלי. ההחלטה על הקמת הסכר הגבוה באסואן, שייצור מעין חיץ בין מצרים לסודאן, ושישים קץ לתלות של מצרים בזרימת הנילוס בארצות שמדרום לה. המעבר מהתמקדות בענייני הפנים של מצרים, שלב שהיה הכרחי בעקבות המהפכה, ליתר דגש על ענייני החוץ, החוץ שלה, הפך את הערביות לדחף של ממש במדיניותה. התייצבות מצרים נגד הקולוניאליזם הציבה אותה כמתנגדת לברית בגדד, ולכן כיריבת המערב. הברית עצמה נחתמה בשנת 1955 והיו שותפות בה עיראק, טורקיה, איראן, פקיסטן ובריטניה. השתתפות עבד אל נאסר בוועידת המדינות הבלתי מזדהות בבנדונג שבאינדונזיה באפריל 1955 הציבה אותו בעיני ארצות הברית במחנה האויב. פרשנותו לניטרליזם, שאותו הגדיר נייטרליזם חיובי, כלומר סיוע בפועל לתנועות אנטי קולוניאליות, יצרה לחץ על בריטניה וצרפת. מערכת היחסים עם ישראל שהידרדרה בעקבות פעילות אלימה של ישראל, תגובה לפגיע, לפגיעות של אפידאיון, ושיאה פעולת עזה ב-28 בפברואר 1955, הכינה את הרקע למתקפה המשולשת שכונתה בישראל מבצע סיני. בעקבות זאת חתם עבד אל נאסר בספטמבר על עסקה לקניית נשק סובייטי, ושוב סימן את עצמו בעיני ארצות הברית כידיד של רוסיה הסובייטית והגוש המזרחי, ולכן גם אויב של ארצות הברית. ההידרדרות לקראת המתקפה המשולשת החלה כבעיה לגבי מימון הסכר הגבוה באסואן, מיזם שבו ראו מנהיגי מצרים המהפכנית את גולת הכותרת של מפעלם, שלא רק ישחרר את מצרים מתלות בגחמות הנילוס לאספקת המים וייצור חשמל הדרוש לתיעוש, אלא יהיה גם מהלך הכרחי בדרך למודרניזציה של המדינה. ביולי 1956 נסוגה ארצות הברית מנכונותה לממן את המפעל, ובעקבותיה נסוגו גם הבנק העולמי ובריטניה. בתגובה הלאים עבד אל נאצר את התעלה והודיע שהכנסותיה ישמשו לבניית הסכר. ב-29 באוקטובר 1956 התחילה המתקפה המשולשת מצד בריטניה, צרפת וישראל נגד מצרים ובסופה נסוגו התוקפים בלחץ המעצמות. תוצאות המלחמה היו ניצחון גדול של מצרים והפיכתו של נסיעה לדמות נערצת בעולם הערבי. מכאן ואילך הייתה הערביות לאלמנ... לאלמנט מרכזי והוא הכתיב חלק גדול ממהלכי מצרים במישור הפנים ובמישור הערבי והבינלאומי. בתוך מצרים החלה תעמולה שהדגישה את הערביות ואת מעמדה של מצרים בתוך האומה הערבית וכמנהיגה שלה. הסובלנות כלפי הזרים וכלפי המיעוטים שאפיינה את מצרים כחלק מעמק הנילוס, כי כזכור הנילוס הוא זה שיוצר את המצריות ולכן גם המיעוטים וגם הזרים יהפכו עם הזמן למצרים. הסובלנות אם כך נעלמה עכשיו. ובעקבות הלאמת התעלה החלה פעולה תקיפה להלאמת חברות ונכסים של כל מי שלא נחשב מצרי ובכלל זה היהודים, תמסיר. בשנת 1958, בעקבות חשש של מנהיגי מפלגת אל-בעת בסוריה מפני השתלטות הקומוניסטים על מדינה, הם פנו אל עבד אל-נאצר בבקשה לאחד את שתי המדינות. ב-1 בפברואר 1958 הוקמה הרפובליקה הערבית המאוחדת ומצרים ויתרה על שמה. שלוש שנות קיום הייחוד היו שנות שיא בתנוע, בתנועת המהפכה שהוביל עבד אל נאצר באזור. ירדן, לבנון, עיראק עד המהפכה ומדינות חצי האי הערבי עמדו נוכח התחזקות של גורמים אנטי-ממשלתיים שקראו לסילוק השלטון ולמימוש חזון המדינה הערבית. המשטרים של ירדן ושל לבנון המשיכו להתקיים הודות לעזרה של ארצות הברית ובריטניה. מדיניות החוץ של מצרים לא הסתפקה רק בניסיון להנהיג את העולם הערבי, ומצרים תמכה בתנועות מהפכניות ואנטי-אימפריאליסטיות ברחבי אפריקה. פירוק הרפובליקה או הקהילה הערבית המאוחדת והסתלקות סוריה ממנה ב-28 באוגוסט 1961, ב-28 בספטמבר 1961, השפיעו שוב על מדיניות מצרים במישור, במישור הפנימי ובמישור יחסי החוץ. במישור הפנים נעשה מאמץ להעמיק את המהפכה ולחזק את ריכוזיות המשטר כדי להפוך את מצרים עצמה מודל לחברה צודקת ומצליחה. אומץ הסוציאליזם הערבי הרואה את תפקידה המרכזי של המדינה בקביעת המדיניות הכלכלית. תחומים רבים נחשבו חשובים מכדי להשאיר אותם בידי המגזר הפרטי והולאמו, אך עם זאת שולל הסוציאליזם הערבי את האתאיזם המרקסיסטי ואת מלחמת המעמדות. עד שנת 1963 הולאמו כל תעשיות היסוד, הבנקאות ושכר החוץ. כמו כן אורגן מונופולין על המפעלים הגדולים, בעלות על הקרקע נשארה בידיים פרטיות. הוקם האיחוד הסוציאליסטי הערבי כארגון עממי הממנה את האספה הלאומית. תופעת הרחבת ההשכלה וייצור מספר משכילים העולה בהרבה על צרכיה של מצרים שמאפיינת את התקופה, קשורה גם היא לשאיפות מצרים להנהיג את העולם הערבי. משכילים בני מצרים נועדו לייצור למדינות הערביות האחרות במסגרת המהפכה הערבית. בדיקה של מדיניות הילודה של מצרים שהחלה לסבול מגידול אוכלוסין מהיר שמנע ממצרים כל אפשרות של שיפור מצב החברה והכלכלה מראה שאף על פי שעבדל נאסר הבין את, הבע... את הבעיה הוא נמנע מלטפל בה כנראה גם בגלל מעמדה של מצרים כמובילת המהפכה. במישור הבין ערבי הגבירה מעתה מצרים את לחצה על משטרים לא מהפכניים ואת ניסיונותיה להתאחד עם מדינות מהפכניות. ירדן וסעודיה היו מטרה למתקפות תעמולה קשות, וכך גם עיראק של עבד אל-כרים קאסם. לעומת זאת, בעקבות מהפכת השמונה בפברואר 1963 בעיראק, והשמונה במרס 1963 בסוריה, נעשה שוב ניסיון להקמת איחוד, הפעם משולש בין שלוש המדינות. בסופו של דבר, כשל האיחוד בין היתר בגלל שאיפת עבד אל-נאצר לעמדת שליטה מובהקת. בינתיים פרצה בתימן מלחמת אזרחים בין חסידי האימאם מוחמד אל-באדר לבין תומכי הקצינים המהפכנים שהדיחו אותו. הקצינים ביקשו עזרה ממצרים וזו שלחה חיל משלוח שמספר חייליו עלה לכדי 70 אלף איש בשנת 1965. מעורבות מצרים במלחמת תימן פילגה עוד את העולם הערבי ופגעה בכלכלת מצרים. על אף הסכם ג'דה מאוקטובר 1965 שנועד לשים קץ למעורבות מצרים במלחמה לא התפנה חיל המשלוח שלה עד אחרי מלחמת 1967. גם סיפור כניסתה של מצרים אל המהלך שהוביל אל מלחמת יוני 1967 עם ישראל ואל תבוסתה במלחמה, קשור ישירות לעניין הערביות ולראיית מצרים את עצמה כמוליכות, כמוליכת המדינות הערביות. מאז 1965 ומאז המלחמה על המים בין ישראל לסוריה מאז 1965, הייתה מדיניות מצרים לגבי ישראל שקולה ופרגמטית. מאז 1964 השתתפה מצרים בוועידות הפסגה שבהן התקבלו החלטות בעלות חשיבות לגבי שיתוף פעולה בין ערבי נגד ישראל ולגמי, ולגבי הקמת הארגון לשחרור פלסטין, אלה שבפועל נעשה מעט מאוד. התחממות המלחמה על המים, הפגיעות של ישראל בניסיונות ההטייה של יובלי הירדן הפכו את סוריה למובילה בנושא הסכסוך הישראלי הערבי. מצרים לעומת זאת הייתה תקועה במלחמת תימן ונתפסה בעולם הערבי כמפקירה את העניין הערבי. אחרי פגיעה של ישראל בירדן בנובמבר 1966 בפעולת סמוע וחוסר התגובה של מצרים, לצד חוסר מעורבותה במאמץ הסורי, החלו להישמע בעולם הערבי קולות המלגלגים על מצרים המדברת ואינה עושה. אחרי יום קרבות באוויר בין חילות האוויר של סוריה ושל ישראל, באפריל 1967, ולאחר שישראל הפילה שישה מטוסי מיג של סוריה מעל דמשק, החל עבד אל-נאצר סדרה של מהלכים שנועדו לשפר את מעמדו, לאיים על ישראל ולסייע לסוריה ולירדן, אף על פי שברור שלא התכוון לדרדר את המצב עד למלחמה שלה לא היה מוכן. הוא הכניס את צבאו לסיני ודרש ב-16 במאי מכוח האו"ם שישב שם מאז נסיגת ישראל לצאת את האזור. הוא הכריז מצור ימי אל ישראל וסגר את מיצרי טיראן. כמו כן הודיע שלא ידון עם ישראל על שלום לפני שהפליטים הפלסטינים ישובו לבתיהם. במשך התקופה שב מעמד מצרים והתחזק, ואפילו יריביו של עבד אל נאסר בעולם הערבי נאלצו לקד... לקבל את מרותו, וכך בא המלך חוסיין מירדן לקהיר וחתם שם על הסכם הגנה עם מצרים, בנוכחות אויבו אחמד שוקרי, ראש אש"ף. בארבעה ביוני הצטרפה גם עיראק לברית, ובשבעה ביוני היה סגנו של עבד אל נאסר זכריה מוחי הדין אמור לצאת לדיונים בוושינגטון, אלא שיומיים לפני כן פתחה ישראל במלחמה, ובה הנחילה תבוסה למצרים, לסוריה ולירדן, וכבשה שטחים ניכרים מכל אחת מהן. התבוסה הקשה פגעה בדימוי של עבד אל נאסר, ובמידה מסוימת גם ביציבות משטרו במצרים. בפעם הראשונה מאז תפס עבד אל נאסר את השלטון, שבו והתקיימו שביתות והפגנות של פועלים ושל סטודנטים נגד המשטר. השיא היה באירועי נובמבר 1998, שבמהלכם קראו המפגינים גם להת... להתפטרות הנשיא. במישור הבן ערבי התייצב עבד אל נאצר בין שוללי הסדר עם ישראל, אם כי נתן את ברכתו למלך חוסיין, שהחל במאמצים להשבת הגדה גם במחיר של הכרה בישראל והסדר עמה. הוא פתח במלחמת ההתשה, שנועדה לא להניח לישראל להשתקע בסיני, ולא להניח למעצ... למעצמות להתעלם מהמצב. בסיכומו של דבר, אין ספק שרעיון הערביות השפיע על דרכה של מצרים גם במערכת יחסי החוץ שלה ובעיקר במישור הפנים הערבי, אך גם על מדיניות הפנים, בעיקר בנושאי החברה והכלכלה. בסופו של דבר, חוסר הצלחתה של מצרים לשמור על האיחוד עם סוריה, מעורבותה היקרה בכסף ובחיי אדם במלחמת תימן והכישלון הנורא במלחמת 1967, פגעו קשה במשק המצרי, פגעו במאמצים לקדם את החברה ויצרו בעיות שעם חלקן מתמודדת מצרים עד היום, למשל הבעיה הדמוגרפית.